אז זה פרויקט שאני עשיתי בשלושה חודשים האחרונים, אפשר לומר אפילו ארבעה, כדי שנבין מה קרה בו, איך הגעתי אליו, מהו. אני רוצה לחזור ממש אחורה, בערך ארבע שנים. זה אני מאחת המצלמות פילם הראשונות שלי, ואני מצלם קרוב ל-16 שנה, אבל בעצם לפני חמש שנים הבין שאני מאוד נהנה לצלם פורטרטים, בעיקר בני אדם, בדגש של אנשים זרים, זה מושך אותי, זה מעניין אותי, ואני מתחיל להתמקד בזה. בתקופה היא אני גר באקו, ובקיץ הזה, זה היה חופש הגדול, לא טסתי לחול, אז לחופשה אמרתי, אני בקיץ הולך ללמד את עצמי, לצלם אנשים זרים, ולעשות את זה בפילם, זה מה שמאוד משך אותי בתקופה היא, גם היום. ובעצם מה שאני עושה, אני מחליט שכל יום, בשעה חמש וחצי, שעור טוב, אני הולך לים באקו, פונה לאנשים זרים, אנשים זרים, אומר שלום, אני קורא מאור, אני אשמח לצלם אותך, ומתחיל לפנות לאנשים, ואני רוצה רגע להסתכל על שני הטיפוסים האלה, כי אני חושב שאני היום מאוד מאוד רחוק מזה, כלומר, יש משהו במבע, בשפת גוף, במופע, במה שמשדרים שאני הלכתי דרך מאוד ארוכה, אבל חשוב לי כן להראות את זה, והם באמת עושים איזה מופע עבורי מול המצלמה, וזה משהו שלקח לי זמן להבין שאני לא מחפש אותו. כלומר, להבין שאני כן פונה לאנשים שמעניינים אותי בשעה נכונה, בוחר את הים, כי בעיניי זה מקום שאנשים באים פנויים ומוכנים, ומשהו אחר מסוגל לקרות שם. אבל זה לא מה שאני מחפש, לא המבע הזה ולא המבע הזה, ואני ממשיך לחפש. באותו זמן אני ככה עושה איזושהי למידה ומעמיק בשורשים. אני אספר בקצרה על שלושה השפעות שלי. הראשון זה ריצ'רד אבדון, בסדרה שלו, In the American West. בעצם נוסע בתוך ארצות הברית ומצלם אנשים שהוא פוגש. וחלרים שאני מביא את זה כי הוא מזהה את האמריקן ווסט כמגנט לאנשים וטיפוסים שבעיניו מספרים סיפור, וזה תפס אותי. דבר השני זה הפורטרטים. שלמדתי צילום בגיל 17, אז המורה שלי אמר, אין דבר כזה כמו הפורטרטים של ריצ'רד אבדון, לא תמצא צלם פורטרטים כל כך טוב, ולקחתי את זה, ותמיד ניסיתי לצלם כמור. אז המדע הזו, הפנים למצלמה, הפרצוף השטוח, הפורטרט האמריקני הקלאסי, זה משהו שאני תמיד מחפש אותו. אנחנו לא רואים אותו פה, כלומר, יש לי דרך ארוכה שאני מגיע לשם. עוד אדם שאני מאוד מאוד אוהב זה הצלם אוגוסט זנדר, וגם בעבודות שלו יש איזשהו, המצולם, המבע שלו, השפה, הפנייה למצלמה, המודעות לצילום, המוכנות להצטלם, גם זה מאוד מאוד לקחתי, והאחרונה חביבה זה ג'ודי, יש עוד הרבה, אבל ג'ודי ג'י רוס, ויש משהו בפורטטים, באינטימיות, ברוך שהיא מביאה, שזה תפס אותי, כלומר, דמיינו שאני הולך בים, בא לאנשים האלה, הם לא מכירים אותי, אני בא עם המצלמה, הם לא יודעים למה זה, מי אני, מה אני, רואים מחוץ העיר עם מצלמה, זה נראה די מוזר, ואני בסוף רוצה להגיע לכאן, למשהו רך, למשהו אינטימי, למשהו עדין, וזה המסע שאני יוצא אליו, ובהתחלה אני מקבל הרבה מאוד לא, לא רוצה להצטלם, מה אתה מהמשטרה, מה אתה ביטוח לאומי, מי אתה, הרבה מאוד חשדנות והרבה מאוד לא, והרבה מאוד דחייה, ואני לומד איך לעשות את זה, איך לגשת, מה להגיד, איך להגיד, איך לפנות, מה המרחק שנכון לעמוד, מה מישהו שדובר רק רוסית רוצה לשמוע, מה הצעיר ערבי רוצה לשמוע, מה האישה מבוגרת רוצה לשמוע, וזה משהו שהוא מבחינתי מאוד דרמטי, אני לומד לדבר את השפה, וחשוב לי לדייק שזה לא מניפולציה, כלומר, אני לא עושה עליהם קונס, זה לא תחבולה, אני לומד לדבר את עצמי בשפה שהם מסוגלים להבין, ומבקש מהם להצטלם. ואני חושב שיש משהו בהזמנה הזו, משהו בפגישה הזו, שהוא איזשהו דייט קטן, הייתי אומר, שהגבולות שלו מאוד ברורים, כלומר, אנחנו מרחב הפתוח, אני פונה אליו, ברור שזה כמה דקות, אבל משהו בזמן הזה יוצר איזשהו בועה סביבנו,
שאני מנסה שתהיה כמה שיותר אינטימית ועדינה, ואני ניגש, אני שולח יד דרך המצלמה, מנסה לתפוס משהו מהבן אדם הזה, ואני שקט, ככל שאני ממשיך, אני הולך עוד ועוד לקראת הכיוון הזה, ואני חושב שאני מפסיק לקבל לא, אם יש יותר ויותר כן, וגם אני לומד ממי לבקש לצלם. כלומר, ברור לי שהבחור הזה עם הכלב, החברה שלו שנמדה בצד, והסיגריה והכוס משקה, הוא מביא איזשהו משהו שאני יותר מחפש, ופחות הילדה החייכנית שראינו בהתחלה. ואת הסדרה הזו באקו אני ממשיך לצלם אותה, אני מתחיל מאוד מאוד מקפיד ללכת כל יום, אם זה הבוקר ואם זה בערב, ולפגוש עוד אנשים, זה כבר המשך העבודה, זה בדיגיטלי, והמשיך לחפש את זה. ואני חושב שלאט לאט, יש משהו בהתמדה, יש משהו בלהגיע כל יום למקומות האלה, שמבחינתי, זה קצת כמו לוטו, כלומר, אני מנסה ומנסה ומנסה ומנסה, ובסוף מגיע איזה טיפוס, מגיע איזה דמות, ומישהו אומר כן, ומשהו מצליח לקרות פה. אופק, יש ציורים אדומים על המסך שלי. אפשר לנקות. ובעצם הדמויות האלה קורה, הפעולה הזו שאני מחפש ליצור את המפגש האישי, האינטימי, המצולם, דרך התמונה. אז זו תמונה מאוד מביכה שלי מגיל 19. אחד הדברים שאני מבין זה שאם באקו בחרתי את המקום ובחרתי את השעה, ובעצם את האור, את האורך, את התאורה, אני רוצה גם לבחור את המצולם, ולהפסיק, כאילו להפסיק יום כן, יום לא, לבחור את המצולם, להיפגש, לדעת מי הולך להיות, לדעת שהוא יהיה שם, אני חושב שהיה משהו בפעולה של ללכת לים, שהיה בה הרבה מאוד, הרבה מאוד הימור. ובקורס שאני לוקח, אצל מוכל חלבין, אני עושה איזושהי עבודה. יש לך קווים דומים, אתה יכול לדפוק את זה? מה שעשית בצייר? אני לא עשיתי את זה, אבל אני אנסה להוריד את זה. אולי שנייה לצאת מהמצגת ולהיכנס שוב רק לרגע, לאותו... רגע, בוא נעשה קליר. זה מישהו אחר עשה. אני אצא רגע. בוא ננסה לחזור שוב. נקי, נכון? כן, מעולה. אני מצטער, אני חוזר, תודה לכם. ובעצם אני מחליט לחזור לנער שהייתי, אתם רואים אותי מצד שמאל, הבחור עם העלק, שומע רוק, מטל, פאנק, הגעתי לצבא, עשיתי שני שורות ומאוד הלכתי רחוק מהנער הזה, ואני מחליט לחזור לשם. ובעצם מזהה את סצנת הפאנק, סצנת המטל כאיזשהו מגנט שבו אני רוצה להתמקד, ובעצם יוצא למסע, בואו לוקח את מה שלמדתי, לוקח את היכולת להיפגש עם בנאדם, באור הנכון, במקום הנכון, ובדייטים שאני קובע עם החבורה הזו, עם האנשים האלה, עם הציבור הזה, לשעה או שעה וחצי, אנחנו מתחילים בשיחה, ואז אני מצלם. אני חושב שאחד הדברים שאני מאוד נהניתי מהם, שזה ממש כמו דייט, כלומר, זה לא רומנטי, אבל מי תפגוש, איך תפגוש, זה מלחיץ, איך יהיה? היה בזה משהו מאוד מאוד מרגש מבחינתי, וגם אתגר, כלומר, יש לי 90 דקות עם בן אדם, עושים מאמץ לפנות אותם, והמצרה שלי זה להביא את מי שהוא, ופה מבחינתי יש פה עוד איזה דרך מאוד משמעותית ביכולת לפגוש בן אדם, להביא את מישהו, את משהו, את הרוח, את האינטימיות, ועוד משהו שאני עושה, שאני מאוד אוהב לעשות, שאני מזהה פה, זה שאני מצליח להצטרף באיזשהו מקום, לחבורה הזו, לסצנה הזו, ואני מגיע להופעות, אני מצלם הופעות, אני שולח להם את זה במייל, אנחנו, הם מדברים ביניהם, מחברים אותי לאנשים, עוזרים לי להגיע לעוד מצולמים, ואני נהיה חלק, מעלים סטורי איתי, ובהופעות כזה אומרים שלום, זה חיבוקי, ואני מכיר את הבנות זוג שלהם, ואני לא רק הצלם הזה שהגיע לרגע, אלא אני קצת חלק,
זה משהו שאני מאוד אוהב ולומד, שאני אוהב, והוא יופיע בממלכת קיץ בצורה הרבה יותר דרמטית. אז בעצם מה שאני עושה פה, אני חושב ברמון בנים, זה מחדד את השיניים ומדייק את הפורטרטים. אני קפוץ, אנחנו פה הם ממש בסייר הראשון, זה אני, וזו בת זוג שלי מיכל, ובתוך הבזן שלה יש את הללי, ובמהלך הסגר הראשון היא יולדת. רגע. אוי אוי אוי, קופיצה, בסדר. היא יולדת את הבת שלי, הללי, ואני עובר לגור ברביד. אני אספר על עוד משהו קטן, ואז אנחנו נעשה הפסקה לשאלות. אני עובר לגור בקיבוץ רביד, ואני מפסיק לפגש עם הצעירים, ומחפש מגנט חדש של אנשים מעניינים לצלם, והחלטתי שאשדות יעקב, ייחוד ומיוחד, זה המגנט שלי. מתחיל להגיע שם שישי בבוקר, כפי שאתם רואים לפי האור והדשא, אז אנחנו ככה בחופש הגדול, עוד לא התחיל הקיץ. אני אתחיל לצלם את הגיל השלישי שם, ובהתחלה זה הולך נהדר. אני מגיע פעם בשבוע, פוגש אנשים, מדבר איתם, ומצלם אותם, ומביא באמת איזשהו, מתחיל ליצור איזשהו בנק אנשים ודמויות מעניינות, ואז זה מפסיק להיות מצוין. ואני רוצה להרחיב על זה, כי אני מבין שהכוח על שלי, או הפורטה שלי, שזה יחסי אנוש, והקשר, והשיחה, והדיבור, והתקשורת, אני לא כך יודע לעשות זה עם אנשים בני 70 ו-80 ו-90, לא בשפה, לא במה שאני מבקש, לא בניואנסים הקטנים של איך להצטלם ואיך להעמל, וזה לא כל כך עובד. קורה בעצם דבר הפוך, אני חוזר רחוק, כלומר נראה לי השפה שעבדתי על האינטימיות והפיתוח והעדינות, היא נעלמת לי, והתמונות מתחילות להיראות לי כמו אייטם בוויינט או כמו אייטם בארץ, ואני מבין שיש פה איזה מחסום שאני לא כך מצליח לעבור, כלומר, האופן שבו אני מצלם, האופן שבו אני ניגש, לא עובד. הם לא כך מבינים מה אני רוצה, ואני מפסיק את הפרויקט. עכשיו אני אעצור, כי זה החלק הראשון, לשאלות. אם יש אופק? כן, שלחתי לך בדיוק... נהדר, נהדר, יופי, יופי, יופי. יש פה שאלה, אני אתייחס אליה. איך אתה פונה לאנשים, מבקש לצלם אותם, אשמח שתרחיב בנושא. אז זו טכניקה שבעצם עבדתי עליה די הרבה, למדתי מצלם בשם ברנדן סטנטון, שעשה את Humans of New York, ואחד הדברים שהוא מסביר הרבה איך הוא פונה לאנשים בניו יורק, איך הוא ניגש אליהם, שואל אותם, אנשים נורא עסוקים, ונראה לי אחד הדברים שאני מבין, זה קודם כל אני מגיע מלפנים, אני שומר על איזשהו מרחק, אני מציג את עצמי שלום, אני אור, אני סטודנט לצילום, אני צלם מתחיל, אני צלם חובב, אני צלם אמן, אני אומר משהו עליהם, משהו מדויק, משהו כנה, אתה מוצחן בעיניי, החולצה שלך נורא מרשימה, התדמות נורא מעניינת, אני חייב לצלם אותך, כלומר יש שזה משהו שאני מנסה, במילים שלי, לנעוץ ולשבור איזו בועה של איש זר פוגש איש זר, דרך לחמם את הלב, דרך בעצם לקשור בינינו, ואני מרגיש איפה, כלומר, אם הוא רוצה, אם הוא לא רוצה, אני בדרך כלל מסביר מה הכוונה שלי, אני עובד על פרויקט, אני אצלם, אני אשים את זה בחשבון ברשת, ובמקביל אני אומר גם מה אני לא, אני לא עיתונאי, אני לא מרוויח מזה כסף, זה לא יהיה בעיתון. ויש אנשים שזה תופס אותם נהדר, ויש אנשים שזה לא מתאים להם. אז ככה אני עושה את זה. שאל אותי יוגב, ראיתי עבודות שלך בחדר חושך, מה הסיבה שבגללה אתה בוחר לצלם בפילם ולא בדיגיטלי? אני יכול לדבר על זה שעות, לדבר על זה קצת, כי אני גם ארחיב על זה. בימינו אני באמת מצלם 99% בפילם, אני חושב שיש משהו בקצב של זה, זה שיש לי רק 12 תמונות, לא 1,000, שהוא מעט אותי, שהוא מדייק אותי, שאני מוצא עצמי כמעט לוחץ, ואז עוזב שוב ושוב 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 ושוב, עד שאני כן לוחץ. נראה לי שהתמונות יוצאות פשוט יותר טובות.
אני חושב שהדבר השני, שאני מאוד נהנה מהתהליך, כלומר, זה מטאפורה מאוד ידועה, אבל אם אני רוצה עכשיו כיסא, אני יכול ללכת לאיקאה ולקנות כיסא, שאני יכול להכין לעצמי את הכיסא, ואני מאוד נהנה להכין את הכיסא, למדתי איך להכין את הכיסא, אני עושה את זה יותר מהר מכיסא אמיתי, ואני מאוד נהנה מהתהליך של, עשיתי לעצמי את הכיסא. אני תודה, אגב. אז שאלה אחרונה, אחרון חביב. נטע שאלה, עד כמה אתה שם משקל לעניין הטכני בצילומי פורטרט, אם מול הממד האנושי, תפיסת רגע הבאה, אז שאלה נהדרת. אני חושב שמבחינתי, המרכז זה המבע, זה, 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 זה הפנים של הבן אדם, זה הנפש שלו, זה איפה שהוא מצליח באותו רגע. ומבחינתי זה, אני ממש עם זכוכית מגדלת, מחפש את ההבעה, את הנימים, את העין, את התזוזה הזו, ומבחינתי מה שהוא משדר בפה, בפנים, זה הכי הכי יקר. זה יותר יקר מהצמצם שלי, זה יותר יקר אם האיזו גבוה מדי או נמוך מדי, זה יותר יקר אם משהו ברח לפריים, או אם זה רואו, ג'ייפג, מבחינתי זה מאוד חשוב, אבל הכי הכי חשוב זה המבע. זה הבן אדם ומה שאני רוצה לשדר. אני אחזור לשאר השאלות אחרי זה, אז אופק, תמשיך לרכז אותה. בעצם אני אמשיך לחלק הבא, שזה בעצם ממלכת קיץ עצמה. אז אני אמשיך לדבר, אין לנו הרבה זמן בכלל. אז אני אמשיך, כי דיברתי על זה, אני מאוד אוהב לטייל, ובסגר הראשון אני מסתובב בשדות של הקיבוץ, אני והבת שלי, אתם רואים אותה פה ואותי, ובאחד ההליכות שלי מסביב לקיבוץ, לכל המסלולים, ואחד אני מגיע לאזור הזה, הייתי בו 4 או 5 פעמים, וזה תמיד נראה כאילו משהו קורה שם, אבל אף פעם לא קורה שם משהו. ויום אחד אני פוגש את הבחור הזה, קוראים לו יניב, טיפוס די מחוספס, ומשהו בו תופס אותי, משהו בחיבור אותו מדליק, הוא שמח שאני מצלם אותו, במקרה הייתי מצלמת פילום באותו רגע. אנחנו קצת מדברים, קצת מקשקש, הוא אומר לי, אתה יודע, יגיעו לפה עוד חיים, יגיעו עוד הרבה אנשים, ואנחנו הולכים לגור פה כל הקיץ. אנחנו בעצם עובדים במטע של מורן, אנחנו עובדים במטע של מורן, פה ליד, אז בבוקר אנחנו עובדים, ואחרי הצהריים אנחנו גרים פה, זה מה שאנחנו עושים, 3 חודשים. אופק, יש רעשים, אם תוכל לטפל בזה. כן, שנייה, אני אטפל בזה. אולי, תודה. אני ויניב, אנחנו נפגשים כל יום, או כמעט כל יומיים, אני בא, אני הולך עם בת שלי, אני מביא את המצלמה הדיגיטלית בהתחלה, והוא נורא פתוח, נורא משתף פעולה, נורא איטי. ומצד שני, אני מבין שמשהו בצבעוניות, משהו בצבעים הדויים, בצהוב הזה, באפור הזה, לא עובד לי. ואני מרגיש שהצבע פה לא משרת כלום. ומקמילה, אני מחליט להתחיל להגיע עם מצלמת פילם שלי, ולציים את הפרויקט הזה בשחור לבן. זה יניב, זה הפעם השישית שצילמתי אותו, ואני חושב שלקח לי זמן עד שצריכתי לפצח איך אני רוצה אותו, ולקח לו זמן קצת יותר לסמוך עליי. אז באמת אני מגיע עם מצלמת פילם, מצלמה משמאל, הסלבלד, עם צלמת ספרים מרובה, 6x6, ואנחנו רואים מימין פילם, סרטי פילם. אז אני מתחיל להגיע איתם, הם בצורה די קבועה, בהתחלה אני מצלם רק את יניב. אני מגיע כמעט כל יום, מ-5 ל-5.5, מצלם רק אותו, ולאט לאט היא מגיעה לחבורה. והוא ככה, תכירו, זה אור, הוא צלם, מצלם אותי, בהתחלה קצת מוזר, בהתחלה זה קצת מביך, אבל מאוד מהר ככה נוצר החיבור, ואני מתחיל לצלם גם אותם. אז שוב, בבוקר הם עובדים בקטיף, זה, אני רוצה להגיד, 6:20 בבוקר, הם עובדים בקטיף, ואחרי הצהריים פשוט נמצאים שם ושוהים. וככל שאני מגיע יותר, החיבורים שלי איתם גדלים, הקשר האנושי, אנחנו מחליפים טלפונים, אנחנו מחליפים וואטסאפים. במקביל לפורטרטים, הם מעמיקים.
כלומר, היכולת שלי לשלוח את היד הזו, למצוא את האינטימי, למצוא את החיבור הגדלה, אני מתחיל להגיע באמת בצורה כמעט קבועה, וגם בתוך זה אני מתחיל להדפיס את התמונות בחדר חושך שיש לי בבית, ככה מה שרואים בסרטים מפעם עם, עם האור האדום, ומביא להם את התמונות. הדבר הזה גם יוצר הרבה התלהבות ושמחה לקבל פתאום תמונה שלך מודפסת, וכל פעם שאני מגיע אז שמחים ומתלהבים, ואיזה תמונה הבאת. וגם בעצם יש פה איזושהי חלופת אנרגיה ביני לביניים, שאני לא הצלם שלוקח, אלא איזשהו חיבור. כלומר, אני מגיע וזה שמחה, ותמיד מציעים לי ערק, ו... ומה נשמע, ואני יושב וצחוק עם מבט שלי, ובעצם קורה איזשהו... אני לא נהיה בשום שלב חלק מהחבורה הזו, אבל אני נהיה עורך די מכובד. אחד הדברים שאני מבין באותו רגע, שמבחינתי זה איזושהי בועת חמצן, כלומר, דמיינו רגע אבא טרי עם ילדה בת 3-4 חודשים, בקורונה, אני יוצא מהבית שלו, הולך חצי שעה ומגיע לבועת חיים הזו, שהיא תוססת והיא חיה וצעירה, ואין פה מסיכות, ואין פה עוצר, ואין פה כלום. החיים זורמים, ו- ויש מוזיקה, ויש ריקודים, ויש שמחה, ואוכל, ו... וזה הופך להיות גם באיזשהו מקום צורך שלי, כלומר, אני מגיע לשם, ויש בזה המון המון שזה נותן לי. במקביל, אני שומע פודקאסט שעוסק בצילום, בצילום פילם, אני ממליץ עליו, אני לא ארחיב עכשיו, והם מביאים איזשהו קונצפט של להוציא ספרון, להוציא זין או פנזין של, של עצמך, והרעיון הזה תופס אותי, כלומר, הם אומרים, ספר זה דבר גדול, וזה דבר יקר, וזה צריך הוצאה, וזה אלפי שקלים, וצריך עוצר, ומי יקנה את זה? והם באים ואומרים, אנחנו מציעים לכם לעשות, להוציא ירחון, אלון, עם הוצאה עצמית, הוצאה פשוטה, שאתה עורך, אתה עוצר, אתה מצלם, ואני מחליט ללכת על זה, ואני מחליט שעורכת קיץ יהיה הזין הראשון שלי, הספרון הראשון שלי, ופתאום אני מתחיל לחשוב אחרת, כלומר, מפסיק לחשוב בלייקים, מפסיק לחשוב איך זה יהיה באינסטגרם או בפייסבוק או בקבוצת פילם, מתחיל לחשוב בצורה יותר רחבה, וגם אנחנו רואים פה את התוצר הסופי, גם קורה משהו נורא מעניין, שאני מבין שסיפור לא מורכב רק מדמויות, ולא מורכב מקלוזפים, ולא מורכב מהפורטרטים המאוד אינטימיים שאני באמת מאוד אוהב ועבדתי עליהם, אלא מורכב מפרטים. ופתאום אני מסיט את העדשה, מתחיל לחפש פרטים קטנים שמבחינת החבורה הזו הולכת קיץ, הם די שקופים. כלומר, זה דברים שהם הנוף שלהם, ואני פתאום מזהה שיש בהם המון המון עוצמה, וזה בגוף, וזה בידיים, וזה מסביבם, ומקביל, אני מבין שאני רוצה גם עלילה, ואני רוצה גם התרחשות, ואני מפסיק רגע את הפורטרט המבוים, ומגיע בשעות קצת שונות ויותר זמן, ומתחיל לצלם גם מה הם עושים. לא רק מזמין אותם להצלם ולא איתם, אלא מה הם עושים ואיך הם עושים, ואת החיים שלהם, כלומר, אנחנו רואים פה יד שהיא מלאה בשרף של המנגו, וטלפון, שזה הטלפון שיש לה בחורצ'י כזה. בעצם אני מנסה לספר את האורח חיים לא רק דרך הפורטרט, אלא מה קורה כל הזמן. זה בבוקר שמתכנסים, בערך ב-5:20. אוקיי. ואני חושב שמבחינתי, העבודה על הספרון המקביל, להיפגש עם אותה חבורה במשך חודשיים או שלושה, 3-4 פעמים בחודש, בשבוע, היא ממש חיברה אותי, כלומר, בקשר האנושי, והרבה פעמים הרגשתי קצת כמו חוקר תרבויות, אבל לא, כלומר, יש משהו להפוך להיות חלק מהחבורה, ולחקור, ולהגיע, ובשעות שונות, ולאסוף את הפרטים, להרכיב איזו תמונה של הממלכה הזו, להתיימר מדי, לא חלק מנה, ותכנתי מלהגיד עליה הרבה דברים, אבל לספר את הסיפור בקיץ הזה, וזה מה שאני מאוד נהנה ממנו, שאני חלק, אבל אני לא חלק, ואני חוקר.
זהו, אז אנחנו... זו ממלכת קיץ, ועכשיו נעשה קצת שאלות, נשאר ממש מעט זמן. אופק? העריכו לי את הזמן, אז יהיה זמן ליותר שאלות, בסדר. כן, יכול קצת לדבר עוד קצת, ויהיה עוד 5-10 דקות לשאלות. אוקיי, מעולה. אז אני רגע רוצה לחזור, אני כן רוצה לחזור קצת, כי דילגתי על דברים שאהבתי. אוקיי. אני חושב שאחד הדברים שמאוד אהבתי, שהמקום הזה היה איזשהו מוקד חיים שמושך הרבה אליו, כלומר, ממש חלק קטן מהאנשים שאתם רואים פה גרים שם, וזה שתמיד מגיעים אורחים, תמיד מגיעים אנשים, ויש כלבים שאתה מכיר, כלבים שאתה לא מכיר, והאווירה הזו שתמיד יש מה לאכול, ותמיד כשאתה מגיע, אז אתה מאוד מקובל, אני חושב שיש איזשהו עוצמה ואיזשהו מגנט מאוד חזק בחבורה, שגם הדביק אותי, כלומר, אני מאוד שמחתי להגיע לשם, הרגשתי תמיד בחום ותמיד בבית, חשוב להגיד שגם היום אני אמשיך להיפגש, הם התפזרו החבורה הזו שהגיע חורף, אני אמשיך להיפגש עם חלקם ולצלם אותם, כי החיבור מבחינתי היה מאוד חזק, וממשיכים לעניין אותי, ואני חושב שעוד משהו מעניין בחבורה הזו, שלא הספקתי להגיד שיש איזשהו אלמנט של ניתוק מהחברה, מה זה, ברור שזה חבר'ה צעירים, ואני אומר, זה שאפשר לעבור ולגור 3 חודשים בחורשה, בלי חשמל, מים זורמים, בלי שירותים, בלי מתנים, בלי רמקולים, איזשהו ניתוק, איזשהו פרישות שיצר איזשהו קהילה מאוד חמה, ומאוד אוהבת מקום מאוד נעים, ומאוד חופשי, אני חושב שהדבר הזה מאוד מאוד משך אותי, ונתן לי מקום גדול להיות חלק, וגם החוויה של לתת, לבוא ולתת להם את החוברת, חלקם לספר, אבל חלק באמת להיפגש ולתת, אני חושב שמבחינתי זה היה סגירת מעגל מאוד מאוד מרגשת. כלומר, אני מדמיין רגע שמגיע, מתחיל להגיע אור הצלם המוזר הזה, הוא מגיע עוד ועוד ועוד ועוד, ואז הוא מחליט שהוא יוצא לנו ספר, ופתאום קורא לנו ממלכת קיץ, ואז חודשיים אחרי זה הוא מגיע עם ספרון, והוא נותן לנו אותו, ויש שם תמונות שלהם. מבחינתי, לתת את הדבר הזה היה גם חוויה מאוד מאוד מרגשת, וגם איזושהי סגירת מעגל. ואני רוצה להאמין שכל התמונות שצילמתי, ובטח בספרון שהדפסתי וחילקתי, אז יש שם איזושהי סגירת מעגל של הרבה מאוד אנרגיה טובה והרבה מאוד חיבור לאנשים האלה, שהייתי גם ברגע חלק מהדבר הזה. אוקיי, שאלות. נכון, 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 אין בעיה. אז אופק, אני אענה על שאלות. יש 3 שאלות, מה שאלתי לך שם, 3 האחרונות. מעולה, מעולה, מעולה. אשמח לשמוע על מה אתה מדבר איתם בכמה דקות של השיחה, מטרה לשחרר אותם ליצור קרבה. אני מניח שזה קצת מקודם, אני כן אתייחס. נראה לי שאני כבר כמעט 15-16 שנה עוסק בתחום חינוך והוראה, ומה שלמדתי לעשות זה לדבר עם אנשים זרים ועם תלמידים שלי, ואני לרוב מדבר עליהם, אני שואל, אני מתעניין, אני סקרן, כי זה באמת מעניין אותי, באמת מושך אותי, ואני חושב שאנשים מאוד נכונים לזה. ועוד עניין שקד, שאני בוחר אנשים שאני חושב שמההתחלה יהיו מוכנים למה שאני מזמין אותם, כלומר, אם אני רואה אדם קפוץ ומרוחק, ושהוא רואה אותי, הוא עושה ככה עם עין, אני לא אפנה אליו. אני יודע איזה בן אדם שהוא לא יסכים, שהוא לא ייתן לי ממנו. ומההתחלה אני בוחר אנשים שאני מרגיש שיש מה לפגוש שם. אז זה גם משהו מאוד מרכזי, וגם זה למדתי, כלומר, צלמתי הרבה מאוד אנשים ולא היה הרבה מה לקחת מהם, ולמדתי מי כן יוכל יותר לתת לי. שאלה הבאה, מה התמונה הכי טובה שלא צילמת כי המצולם לא שיתף פעולה? וואו, זו שאלה נהדרת, תודה לחיים. האמת שזה קרה לי לפני 2 או 3, לא יודע אם היא הכי טובה, אבל טיילתי עם חבר ברמת הגולן, פתאום פגשנו בוקר,
הוא אמר, שלום, אני דור, אני בוקר, והוא היה וואו, היה לו כלבה וואו, והוא היה גבר נאה, והיה לו מין ז'קט כזה, והיה אור מושלם, זה היה וואו, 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 אני באמת לא נרגעתי מזה. פניתי לה בהתרגשות, אמרתי לו, דור, אני חייב לצלם אותך, אתה וואו, אתה לא מבין, אתה וואו. אמר לי, אני לא מצטלם. וככה, יצאנו לו קפה, וחבר שלי ישן איתו סיגרה כדי ככה להזרים אותו, ופה ושם, פתחתי את המצלמה, סיפורי סיפורים, אני לא מצטלם. הסכים להצטלם עם הגב. אבל הפנים, הם היו, וואו, לצערי זה לא צולם. תודה על השאלה, חיים. זה צריך להיות לך אוטומטי. הנה, הנה, נוריתי, לא? זה. אופק, תטפל בזה. תלחצי על נוריתי. אז ירדן שאל אותי אם אתה עושה גם עבודות מסחריות, אז תודה על השאלה, ירדן. אני אגיד שיש לי את הפריבילגיה והזכות לא לעשות עבודות מסחריות. כלומר, מה שאני עושה בחיים, אני מורה, אני איש חינוך, אני מלמד צילום, אני מרכב איזה מגמת צילום, אבל צילום אני עושה רק בשביל הנשמה. ובצלום רק מה שמעניין אותי מושך אותי, ולשמחתי, אני לא עושה, גם כי אני לא צריך, וגם כי אני זוכה רק להנות מצילום. ככה, הממשלה, דמיין איש אוהב לדוג בשבת בבוקר, ואז יום אחד הוא צריך ללכת לדוג כל יום. 8 שעות ביום הוא צריך לדוג, כי אחרת הוא לא יוכל. אז שמחתי, יש לי את הפריבילגיה ואת העונג, לדוג רק מתי שבא לי, או לצלם רק מתי שבא לי. אוקיי, אז יש לי עוד דקה, אני אגיד שאני מאוד, קודם כל, תודה רבה, כולם תודה רבה על השאלות, מאוד התרגשתי. אני אספר לכם שהספרון שסיפרתי לכם עליו, אז עדיין אפשר לקנות אותו, אני אשים קישור בצ'אט, ומי שזה מצחן בעיניו, אז מוזמן לקנות, ומי שלא, זה גם משהו בסדר, הכל טוב. אופק, יש לנו אולי עוד שאלה או שזהו? מישהו שאל משהו, דנה שאלה, קצת דיברת על זה, אבל על החוויות שלך בתור מורה לצילום, המפגש עם התלמידים יחד עם המצלמה. אם אתה רוצה קצת לדבר על זה אולי? תגיד, תחזור שוב, סליחה, אני לא התרכזתי. תוכל לספר קצת על החוויות שלך בתור מורה לצילום, המפגש עם התלמידים יחד עם המצלמה. אוקיי, אני אגיד על זה קצת. אני חושב שמבחינתי יש קשר נורא מעניין בין מה שמעניין אותי בצילום, למה שמעניין את התלמידים שלי, ואם אני אוהב את זה, אז ב-99% גם התלמידים שלי אוהבים את זה, כי אני חושב שאני מביא המון עוצמה והמון כוח, ובשנתיים שלוש האחרונות אני התאהבתי בפילם ובפיתוח, ואני מביא את זה, וגם התלמידים שלי התאהבו בזה. אני אצטט את תלמידה שלי, היא באה אליי לפני חודש, אמרה לי, אור, אתה לא מאמין. היא למה? יש לי חברה שהיא מצלמת בפילם, ואז לוקחת את הפילם, היא שולחת אותו לחנות, הם מדפיסים לה את זה, הם מדפסת ושולחים לה למייל, מה זה השטויות האלה? ואמרתי לה, אני נורא התרגשתי, כי אנחנו מפתחים בעצמנו ומדפיסים בעצמנו במגדל במעבדה, אמרתי לה, אני רוצה לספר לך שמי שלא נורמלי זה אנחנו, כלומר, זה שמבחינתה היא מצלמת תמונה, היא מפתחת אותה בכימיקלים, היא מתחרכת עם הכימיקלים, היא שמה את זה במגדל, היא שמה נייר, היא מדפיסה איזה שעה שיש לה תמונה, ומבחינתה זה צילום, אז אני חושב שזה נפלא, אבל אני צריך להסביר לה שהעולם לא ככה. אז זהו, אז יש ממש גשר כזה, כלומר מה שאני אוהב לצלם, בסוף מגיע לתלמידים. ואני מתכווה שזה לטובתם בסופו של דבר. זהו, נכון, אופק? כן, זהו. אני רק מזכיר שהלינק לספרון של אור מופיע כאן בצ'אט, מי שמעוניין. ותודה רבה, אור. היה מרתק, מעורר השראה. תודה, אופק, על התמיכה וגם לאיה.